איפה הכסף? אין לי את הכסף. אמרת שתחזיר לי את הכסף. אבל אין לי. אבל אני צריך אותו. אמרתי, הרסת לי את החיים. שניכם, למנהל עכשיו! טוב, דניאל, אני לא יודע מה עובר עליך לאחרונה. הכל בסדר? אתה מדרדר בלימודים, רב עם החברים, מה קורה? אולי משהו קורה בבית? אתה מתחיל להדאיג אותי, ההתנהגות הזאת ממש לא מתאימה לך. טוב, אבל אני לא רוצה שזה יצא מהחדר הזה. אני פה כדי לעזור לך, אז בוא תעזור לי לעזור לך. אז בעצם הכל התחיל לפני כמה ימים. דניאל, בוא רגע אחי, בוא. מה קורה? תשמע, אני צריך לך טובה. למה? קרה משהו? אני מאמר במיינר, הייתה נפילה. אני צריך איזה הלוואה קטנה, אתה יודע, לא משהו מסובך. תשמע, אני לא יודע. לא מסובך, אתה מיליונר, כל המילים זה. עזוב אחי, אין כסף. מה, ההורים שלך לא ישימו לב. עזוב שטויות. אם תלווה לי, זה 1,000 שקל ככה. סדר לך, מגלן. חלום שלך, לא? טוב. אני אחשוב על זה. אחשוב על זה. אתה חושב שאתה מפגר? אתה רוצה לגנוב מההורים שלך? זה לא באמת לגנוב. זה גניבה, לא משנה איך תהפוך את זה. תחשוב מה אני מקבל בתמורה, אני מגשים את החלום שלי. אבל שמע, כולם יודעים שצריך להתרחק מהבן אדם הזה. אבל אתה לא מבין, אני מגשים את החלום שלי, אני מתקבל למגלן. אתה לא מקשיב לעצמך, אתה רוצה לגנוב מההורים שלך? עדיף לך לסיים את זה עכשיו לפני שאתה תגיע למצבים יותר גרועים. אוף, אין לי כוח אליך, אתה לא מבין. בוקר טוב, יוסי. מה קורה, אחי? כן. בסדר? וואי אחי, תודה, אתה טוב. אין בעיה, רק תדאג להחזיר את הכסף. כן, אל תדאג, תסמוך עליי. תשמע רגע, אני להזמין אותך, יש איזה מסיבה, אצל שלומי, מולדת, תהיה די-ג'יי, אלכוהול, בלגן, שטויות. אתה בא? אני לא יכול, יש לי מתכונת מחר. תבוא, אני סומך עליך. נו, אני אחשוב את זה. בא אחי. שרית, זה גלעד. אני מקווה שתשמעי את ההודעה מהר, למה אני מודע כי דניאל גנב כסף מההורים שלו. ניסיתי לדבר איתו, אבל הוא לא הקשיב לי. חשבתי אולי הוא יקשיב לך. ביי. הפוך את הדף כשאני אומר. יש לכם 1.5 שעה לעשות את המבחן. הצלחה רבה. אני ממש מצטער שלא יכולתי להגיע, הייתי עסוק. עסוק במה? בלגנוב? בכלל לא עניינך. ומי בכלל סיפר לך? בטח גלעד סיפר לך. אני ארוג את הבן אדם הזה. עזוב את גלעד, מה קשור גלעד? אתה צריך לחשוב מה שעשית פה. גם גנבת וגם הברזת לי. אל תעשי לי את כל הרגשי הזה. עבר לה היום מספיק קשה. עזבי אותי. אולי באמת כדאי שאני אעזוב אותך. אולי עדיף ככה. איפה הכסף? אין לי את הכסף. אמרת שתחזיר לי את הכסף. אבל אין לי. אבל אני צריך אותו. אמרתי, הרסת לי את החיים. שניכם, למנהל עכשיו! וזהו בעיקרון. שרית ואני רבנו. גלעד כבר לא מדבר איתי. ואני מרגיש על הפנים. אני מבין. דניאל, הדבר הכי חשוב עכשיו
זה שתשתנה לטובה והכל יחזור לקדמותו. אבל איך אני עושה את זה? לך דבר עם ההורים שלך על מה שקרה. אני לא יודע, אני אף פעם לא הייתי במצב הזה. אני לא יודע אם אני מסוגל בכלל. תשמע, דניאל, אתה בחור חכם. אתה תהיה מסוגל. ונראה לי שגם ההורים שלך יבינו. ומה עם שרית? היא בחיים לא תסלח לי על דבר כזה. שרית, תשמע, אם היא באמת רוצה להיות איתך, תוכיח שאתה לא מתייאש ברגעים כאלה, ואתה תחזור להיות עצמך. אני לא יודע, אני יכול לנסות. זה מה שאני מבקש. דניאל, אל תחשוב שאתה לא מושעה. לך תתקשר להורים שלך, שיקחו אותך עכשיו הביתה. בסדר, תודה על הכל. Sheba